להודות לכם איזה חברות. לא? מה יקרה? תתכוני לזה, תדבר, תעשה את זה, כאילו. תצלם אותי, הכל טוב, הכל טוב. ברצוני לשאת מספר מילים, מה יקרה? לאחות שלי, הולה, como estás? Hola, ¿cómo estás? ¿Estás bien? Good. ¿Estás bien? Good. ברצוני לשאת מספר מילים על אחותי היקרה, שכל יום מפנקת אותי ועושה לי טיגי בגב, ולוקחת אותי לבית ספר. היא עוזרת לי לעשות שיעורים. היא גם עושה לי אוכל. היא מגישה לי אותו. מה זאת אומרת מגישה לי? אמא שלי קיררה אותי במקרר, היא חיממה. אבל העיקרון. בר רפאלי, תשמעי, אם יש לך מישהו עכשיו, יש לך ליאונרדו, אבל אם לא משתדל לך עם ליאונרדו, תדעי לך, אני פה תמיד. תמיד אני אוכל לשקול את זה בינך ובין נופר. ואם תתקפי אותי, אכלת אותה. אף אחד לא יצור אותנו. ביבי, זה עבריינות. אז ברצוני לשאת מספר מילים לראש הממשלה אהוד ברק. לא, זה ביבי כבר. אוקיי, ביבי, תשמע. אם עושים עליך שם קומבינה הערבים במערב ובצפון, אז תעשה להם. זה שלי, ואם אתה גם תגיד מילה, אני לא תשמע מילה. אם תגיד מילה, גם זה שלי. ככה תבוא לבעבריינות. יש? ברצוני לשאת מספר מילים לנופר היקרה. אתה רץ לי במים, נופר! יאללה, בא.